צהריים טובים, אז אני תמי. נעים מאוד. זה הפאנל המסכם של היום הזה, והפאנל הזה באופן לא מפתיע עוסק בירושלים. אתם גם ודאי ראיתם את זה גם בתוכניה. מאחר והזמן דוחק ואנחנו מתחילים באיחור, אז אנחנו נקפיד מאוד על סבב שיח כפול של החברים ליד השולחן, שאני מיד אציג אותם. ואנחנו נדבר גם על הקשיים שירושלים מציבה בפנינו, אבל גם על ההזדמנויות המאוד ייחודיות, ממש כמו הקשיים המאוד ייחודיים של העיר. אז מה שאני אבקש מכם זה להתעזר בסבלנות, אם תרצו, אחרי שנסיים, אפשר יהיה להמשיך לשוחח, אבל בפאנל הזה אנחנו נותנים לארבעת האנשים קודם כל הזדמנות לדבר. ארבעת המשתתפים שלנו הם מן הקצה, רן צדקיהו, שהוא ירושלמי, פעיל חברתי, פעיל מורה דרך בירושלים, שמתמחה במזרח ירושלים וביחסים בין דתיים. הוא גם דוקטורנט במכון למדע המדינה בפריז, ועמית מחקר בפורום לחשיבה אזורית. לידו אליעזר יערי, עיתונאי, צלם, סופר. לאחרונה פרסם את הספר מעבר להרי החושך, תמונת מצב ירושלמית שנובעת משיחות עומק עם תושבי ירושלים, פלסטינים ויהודים. דוקטור יעל ברדה, החוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית, ופעילה חברתית ופעילה למען שלום הרבה שנים. ועומר יוסף, אדריכל, אורבניסט, מתכנן ערים, ירושלמי, מזרח ירושלמי צריך לומר, ופעיל. ומה שאנחנו נעשה בעצם בסבב ראשון מאוד קצר, כשאני עם יד על הסטופר, שבו כל אחד מכם, אבקש אתכם בתוך המסגרת של ההתייחסות של היוזמה לסוגיה של ירושלים והאתגרים המיוחדים שירושלים מציבה בפנינו, לדבר בכמה דקות קצרות על האתגרים הייחודיים של ירושלים בהגעה לאיזשהו הסדר ואיזשהם חיים משותפים ביחד. ההתייחסות לירושלים ביוזמה. ירושלים תשמש בירה של שתי המדינות, התושבים הפלסטינים יהיו אזרחי פלסטין והתושבים הישראלים יהיו אזרחי ישראל. ירושלים תהיה עיר משותפת ופתוחה לאזרחי שתי המדינות בגבולות מוסכמים. יקום במשטר עירוני מיוחד בניהול משותף ושוויוני של שתי המדינות. המקומות הקדושים ינוהלו בשיתוף נציגי הדתות השונות והקהילה הבינלאומית, תוך הבטחת חופש הפולחן לבני כל הדתות. אני חייב להתחיל בחצי מילה מחוץ לנושא של ירושלים, על אתגר גדול מאוד שאני רואה אותו כאן בכנס כולו ובהרבה מפגשים אחרים, והוא האתגר של השיח בין הישראלים והפלסטינים ברמה הלשונית. לאזם נוג'תהד אחנה אל-יהוד, والعرب هون نحكي بلغه مشتركه نحكي بيننا ونناقش بالعبراني وبالعربي ولازم نجتهد بتعليم وبتدريس اللغه الثانيه نحن صريخين للمود لدبر بشفه של الاخر لنائل ديون بيننا بصوره ישירה بعבריت وبعربيت وانا רואה לאורך הדיון שהחבר הפלסטינים לפעמים מנותקים ממנו וצריך ترجم בפאנל הקודם. לא לא בסדר, אמירה כללית, כרגע בהחלט יש תרגום וזה דבר ראוי, ואנחנו כולנו, כל אחד לעצמו וכחברה, צריכים להתאמץ מאוד, יהוד וערב, נאזם נוג'תהד, ללמוד את השפה של האחר ולהיות מסוגלים לדבר ובאמת גם לשמוע ולהבין אחד את השני. זה דבר ש... אז תודה רבה. וכעת לנושא ירושלים. אז מעכשיו מתחילים לספור. לא, חביבי, 4.5 דקות. ככה, תראו, קודם כל יום ירושלים מגיע, ממש ביום ראשון הקרוב, וזו הזדמנות נפלאה לדבר על המשמעויות גם של היום הזה וגם של ירושלים בכלל, ביחסים היהודים, ערביים, ישראלים, פלסטינים פה באזור, פה בארץ. ובהקשר הזה ולאור יום ירושלים שמגיע, אני רוצה לקחת את הדיון על ירושלים בעצם למקום העקרוני. כמובן שאפשר לדבר על ירושלים, על הר הבית, אל אקסה, על סוגיית השכונות, השירותים, תושבות, שירותים עירוניים אל מול שאלות פוליטיות וכן הלאה, וכל אחד ואחד אחת ואחת מן הסוגיות הללו משמעותית, חשובה, וצריך לדון בה לפרטי פרטים. אבל לפני כן, ולפני שנרד לפרטים הללו, אני חושב שצריך להבין דבר מאוד בסיסי כשמדברים על ירושלים, שירושלים מייצגת משהו עמוק הרבה יותר בשתי התנועות הלאומיות. נתחיל בקצרה על ירושלים בתנועה הלאומית היהודית. הלא היא הציונות. הציונות, שמה,
הוא מהשם של ירושלים, ציון. כלומר, לא סתם תנועה לאומית שיכולה לבנות בית לאומי ליהודים בכל מקום בעולם, אלא בציון היא במקרא הר הבית, ירושלים וארץ ישראל. וגם אם בזמנים מסוימים התנועה הציונית קצת התנתקה מירושלים ולא הייתה מחוברת למסורת היהודית, ואני אומר את זה כאדם חילוני, בסופו של דבר העניין הזה לא כל כך עבד. זה שהשאלת ציון בציונות, יש ספר כזה שסוקר את היחס של התנועה הציונית לירושלים, יחס אמביוולנטי, יחס מורכב. בסופו של דבר תור הזהב של הציונות, גם החילונית, אפילו האתאיסטית, הוא בית שני, הוא תקופת החשמונאים, הוא המנורה, סמל המדינה. למעשה כל השייכות הציונית לירושלים, לארץ הזאת, מתבססת על הסיפור הירושלמי והשיבה וכן הלאה. אותו דבר בצד הפלסטיני, כן? הצד הפלסטיני, למעשה מבשרי הלאומיות הפלסטינית, חוקרים רבים משייכים אותה לתקופת צלח הדין, כן, לתקופה הקדומה, תור הזהב הפלסטיני שמבדיל את פלסטין מהמרחב הערבי, מה שמבדיל את דרום סוריה מסוריה הגדולה והופך אותה לפלסטין, היא קדושת ירושלים, היא אל-אקסה, היא הסיפור של צלח הדין אל-איובי, אם תרצו גם למאה השביעית, והסיפור הזה של אל-אקסה וקדושת ירושלים באסלאם, כן, כשאומר הפסוק הקוראני סובחן אלזי אסרא בעבדיהי לילן מן אל-מסג'ד אל-חרם אל אל-מסג'ד אל-אקסא, כלומר ישתבח שמו אשר הסיע את עבדו בלילה אל המסגד הקדוש, כן, במכה, אל המסגד אל-אקסא, אלזי ברקנה חולהו, אשר בירכנו את סביבותיו, הם ארץ ישראל פלסטין. זה הבסיס שמייחד את התודעה הפלסטינית מהתודעה הגדולה יותר שסביבה. והמגמות הללו של שלילת הקדושה אחד של השני לירושלים, אל-אקסה לא מופיע, ירושלים לא מופיע בקוראן, לא היה בית המקדש, הם בסך הכל תשליל של שלילת האותנטיות הלאומית של העם האחר. אין דבר כזה עם פלסטיני, אין דבר כזה עם יהודי, יהודים, יהדות היא דת ולא עם, והקבלה של האחר, כן, מתחילה במעשה בירושלים, האתגר הגדול שירושלים מגלמת בפנינו, היא מעבר לשכונות ולסוגיות האלה ואחרות, היא בעצם ההתמודדות עם השייכות האותנטית, עם האותנטיות הלאומית ועם הקדושה של כל צד למקום הזה, מתחיל ונגמר לפי דעתי בירושלים. תודה. תודה. יפה, בדיוק 5 דקות. זה התחלה טובה. אנחנו פשוט נעבור לפי הסדר ברשותכם. אליעזר, בבקשה. תודה. טוב שאתה התחלת בצד היותר היסטורי. אני רוצה להתחיל ב-1967 וללכת בזזות להיום, כי התבקשתי לדבר על נושא של האתגרים. ב-1967 היו שני אתגרים שמדינת ישראל רצה להתגבר עליהם. האחד הוא להפוך את ירושלים לבירה רחבה ולהסיר ממנה את האיום הביטחוני. היא הרחיבה את השטח שלה על כל, לכל הגבעות מסביב, ובמקביל היא נכנסה למרוץ של מאזן דמוגרפי בתוך העיר, כדי שיהיה בעיר רוב יהודי ברור. להזכירכם, ב-1967 פחות מ-20% מהתושבים היו תושבים ערבים. היום אנחנו עומדים במצב של 40% תושבים ערבים. כלומר, ירושלים אחרי 50 שנה היא עיר דו-לאומית לכל דבר ועניין, עם 830 אלף תושבים, שמתוכם כ-315 אלף הם פלסטינים. הדבר המעניין הוא שהסיפוח הוא סיפוח בערבון מוגבל. הרי לכאורה, היא ב-1967, ישראל הכילה את החוק, וקבעה בעצמה את גבולות העיר, היא יכלה לקחת ולאזרח את כל תושבי מזרח ירושלים. היא עשתה את הדבר הזה ב-1948, היא נכנסה לאום אל-פחם במסגרת הסכמי הפסקת שביתת הנשק, והזרחה מיד את כל התושבים של אום אל-פחם. בירושלים הלכו עם, אבל הלכו בלי. כלומר, באו ואמרו, אנחנו נזהה את התושבים שגרים בירושלים עם תעודת זהות, אבל הם לא יהיו אזרחי מדינת ישראל. זה דבר שהוא לא מתקבל על הדעת. ואנחנו חיים במציאות שבה 40% מתושבי ירושלים בירת ישראל אינם אזרחי מדינת ישראל. אז תבואו ותגידו, כן, אבל הם אזרחי הביטוח הלאומי. לא, יש להם תעודת תושב וזה הכל.
אין להם דרכון ואין להם שום זכות שלי יש. שתי דרכים מדינת ישראל עשתה, שני צעדים ראשיים כדי להבטיח את הרוב היהודי בעיר. האחד הוא למנוע בנייה פלסטינית או להגביל אותה עד כמה שאפשר כדי למנוע את גידול האוכלוסייה, והדבר השני הוא להתעלל או להחזיק את נושא התושבות במצב של ערבון שאפשר לקחת אותו בכל דקה. אלה שתי הבעיות היסודיות של הפלסטינים בירושלים, הבנייה ומצב האזרחות. כי אם באים לדבר היום על הפתרון או על החזון, הצעד הראשון שצריך לעשות הוא להבטיח קודם כל אפשרות של הצד הפלסטיני לדאוג לרווחתו ולאפשר לו לבנות את בתיו ושילדיו יגדלו שם. כל מעבר הדורות הוא דבר בעייתי יומיומי. אדם פלסטיני בירושלים עסוק חצי מהזמן שלו בהבטחת התושבות של הילדים שלו. תבואו ותראו פעם איך נראה תור במשרד הפנים, עכשיו בתחום משרד חדש בוואדי ג'וז, אבל לפני כן זה היה בסלאח א-דין, זה אי אפשר לתאר בכלל מה זה, אבל הרעיון הוא רעיון בסיסי. ישנה החלטת ממשלה, סטיל. אני ראיתי גם מבחוץ וגם מבפנים, אני זוכר את המראה הקודם. יש החלטת ממשלה מ-1973, למחרת מלחמת יום הכיפורים, שנקראת החלטת 30-70, שבה בעצם מדינת ישראל שאלה את עצמה, אוקיי חבר'ה, אנחנו לא מתגברים על העניין הזה. והחריפו את המגבלות בנושא הבנייה וגם בנושא התושבות. צריך גם לדעת שהתושבים המקומיים בירושלים, מאז הסכם השלום עם ירדן וההתנתקות של ירדן מהגדה, אין להם דרכונים, הם כלום. אליעזר, דקה. דקה ארוכה. כלומר, שנייה. שאנחנו מדברים היום על פתרון של נושא ירושלים, קודם כל צריך לאפשר את תנאי הקיום הבסיסיים. דבר נוסף, כשאנחנו באנו ואמרנו, אנחנו מספחים את הפלסטינים, בסדר, נגיד שהם קיבלו את העניין, מה פירושו של דבר? לאפשר קודם כל חינוך שווה, מוביליות חברתית, יכולת תנועה בעיר וכולי וכולי. אנחנו פעלנו בדרך שנועדה בעצם להביא אותם לידי כך שהם יעזבו את העיר. כלומר, אם אני לוקח את הכפר סורבהר שאני מכיר אותו, חושבים סורבהר זה כפר קטן, מגדלי חסות, זה עיר, זה שכונה של 25,000 איש, משכילים, מלומדים, אבל 80% מהם לומדים במערכת החינוך הפרטית שנתמכת על ידי הוואקף. כלומר, אנחנו לא בנינו את בתי הספר, ולא צריך להיכנס לנושא החוקי. והסיבה היא, כדי שהחיים יהיו בלתי אפשריים. כלומר, משפט הסיום, וזה הולך לחלק השני שלי, אני חושב שירושלים היא המעבדה שבה אפשר להתחיל את הסיפור. המסע ומתן צריך להתחיל בירושלים. כל נהג אוטובוס שני בירושלים הוא פלסטיני. כל עובד שלישי במערכת הבריאות הוא פלסטיני. כל 75% מעובדי האירוח ובתי המלון הם פלסטינים. אלה מערכות משולבות שיודעות לחיות. צריך לייצר שכבה לא מסובכת שתאפשר שוויון בין שני החלקים, וזאת תהיה ההתחלה. אני שמחה להיות כאן, כי אני חזרתי לירושלים, זאת העיר שגדלתי בה לפני... לפני קצת פחות משנה עם המשפחה שלי, וזה היה באמת לחזור למקום שלי סוף סוף, אחרי הרבה מאוד זמן של הסתובבות בעולם והסתובבות גם בארץ, וגיליתי שם שוב, כמו שאני יודע תמיד, שכאילו, שירושלים עם כל המורכבות שלה והקושי שלה ואתגר שהיא מייצרת, היא דורשת ממני ובעצם מכל התושבים שלה לדמיין משהו אחר. כי את החיים של היום יום קשה לקבל כמו שהם. אבל אני רוצה לפני שאנחנו מדברים על העניין של הדמיון והמחויבות הפוליטית שלנו לעשות את הדמיון הזה, כי זה הפוך מלהיות הזויים. הדמיון הפוליטי זאת פעולה אקטיבית של יום יום שדורשת עבודה גם פנימית וגם חברתית מאוד עמוקה בעיניי. אני רוצה לדבר רגע על האתגר הכי גדול שאני רואה אותו, והוא אתגר של פחד. הפחד. הפחד לשלוח את הילדים לבית ספר,
הפחד להסתובב ברחוב, הפחד לצאת בלילה, הפחד לא לדעת בדיוק מהו הגבול שאליו את יכולה ללכת, ויש אנשים שיודעים לגמרי מה הגבול שהם הולכים, וזה ממש רדיוס של כמה מאות מטרים סביב הבית שלהם, וזהו. ואני לא מדברת פה רק על יהודים, ואני לא מדברת פה רק על פלסטינים, אלא גם על האופן שבו בירושלים יש כל הזמן את השאלה הזאת, לאיזה קהילה אני שייכת ואיפה אני הולכת, וזה גם בין חרדיות לחילוניות, זה גם בתוך העולם הדתי, המורכבות והאושר הכל כך גדול הזה בתוך הציבורים, וזה בשני הצדדים, זאת אומרת גם השאלה הזאת של דת וחילון, והשאלה של עד כמה אנחנו מכבדים את המרחב שבו אנחנו חיות בו, ועד כמה אנחנו צריכים לייצר אותו ולהנכיח את עצמנו במרחב, יש פה כל הזמן עבודה. אז הילדה שלי רומי, אז היא הולכת לבית ספר הדו לשוני, וזה... אני כל כך שמחתי שאנשים אחרים עבדו כל כך קשה בשביל שיהיה את הבית ספר הזה שאנחנו יכולים לחזור אליו בעצם, כי גם למרות שהיא אף פעם לא הייתה בגיל הזה, היא בעצם כל החיים שלי חלמתי שיהיה לה את הבית ספר הזה ללכת אליו, על כל המורכבויות שיש בו. אבל שם באמת בדו לשוני רואים בפרקטיקה היומיומית איך אפשר לדמיין את המרחב. עכשיו בפירוש אני לא חושבת שאנחנו מייצרים את דור העתיד. ואני לא חושבת שאנחנו צריכים להפיל על הילדים שלנו את המין משימה הזאת, כן, תהיו אתם אנשים רב-לאומיים, תהיו אתם, לא זה. אלא בפרקטיקה של לימוד השפה, בפרקטיקה של ללמוד לשתף שכל כך קשה, עם אנשים שמגיעים בבית סחור ונתקעים במחסום, ואין להם כוח להגיד לי שלום בבוקר, להיות מסוגלת לראות את זה בעיניים, ולקבל את הדבר הזה, ולהיות מסוגלת להיות שם, גם שיש פתאום אנשים שמחליטים לעזוב את הבית ספר, כי הם לא יכולים לסבול את זה, שחוגגים את יום האדמה. יעל, דקה. אז אני חושבת שמתוך הפחד הזה, נובעת יצירתיות שהיא מאוד מאוד עמוקה. ומה שאני יודעת על הירושלמים, זה ש... ירושלמים אמיתיים, אני מדברת על ירושלמים אמיתיים, ולא אנשים שמגיעים לירושלים ביום ירושלים עם דגל, ולא אנשים שמגיעים בשביל לבוא ולהפגין מדי פעם מול בית ראש הממשלה, כל הדברים האלה מאוד חשובים ואני לא מדברת נגדם, אבל אני חושבת שיש מקום מאוד חשוב ואנחנו כבר מאוד צריכים לחשוב עליו, שבו מי שצריך לתת את הטון, זה באמת הקהילות המקומיות ברמה המקומית של הצרכים שלהם והמקום שבו הן נמצאות, ולמנוע מהספוילרים ואנשי הפרופגנדה מכל הצדדים להפוך את החיים על פיהם. וזה דורש להיות שם בנוכחות, וזה דורש לייצר קשרים כאלה של אמון ממש ברמה היומיומית, גם עם אנשים שאנחנו בכלל לא מסכימים איתם, גם עם אנשים שאנחנו בכלל לא מבינים איך הם חיים, אלא ליצור את המקום הזה שבו מה שעובד הוא המקומי, היומיומי והפרקטיקה, ולא מין רעיונות גדולים של אנשים שבאים להניף דגלים וללכת הביתה אחר כך. I'm happy that they talked about language. They talked about aspirations and all these things, which shows that issues of cities are really very complex, and cities are ecologies of life. And that's I would like to emphasize this, because we tend always to say, we said, asif ana lazim ahki bil arabi ashan al tarjama, I'm sorry, I have to speak in Arabic, although I feel much more with these complex expressions like those doctors and professors to speak in English, but I'll switch to Arabic. Okay, al haqiqa ana masrur jiddan wa sa'adni inno hakwa an qadiyat al lugha, qadiyat al tumuhat. Wainak? האמת שאני מאוד שמח לא, you see, dealing with Arabic is still a problem. We are really not ready with this dokium or things like that. We use it as slogans, but in reality we have problems in it. We don't have the infrastructure, we don't have the educational system, we don't have even the readiness of many of us. And this is usually the imbalance between the powerful and the weak.
It's not new, it's not just ethno-national, it's also a class issue. אסף, כמאם מרה בלינגליס. No, no, yeah, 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 that's what I should do, but it seems I go quickly with English. It's sticking, so... So stop me. No, no, just go. Go. هلا... الحقيقة القدس هي في الأساس نموذج مصغر, مايكرو موديل, عن الصراع الكبير, الماكرو كونفليكت. אז האמת שהיא, ירושלים היא דוגמה קטנה לסכסוך הגדול יותר. خلصنا؟ اوكي. It's really annoying, but anyway. احنا بنحكي, خلينا ارجع للموضوع الاساسي, عنوان الليكتشر كله. مدينة مقدسة, مدينة محتلة, مدينة مقسمة, مدينة مشتركة. אז לחזור לכותרת של כל הדיון שלנו, עיר כבושה, עיר מחולקת, עיר משותפת. وعير كدوشا الاولى اظن. زميلنا حكى عن الجانب المقدس بغض النظر شو القصة اليهودية صحيحة ولا مش صحيحة, بغض النظر عن القصة المسيحية صحيحة مش صحيحة أو الإسلامية, هذه كلها روايات أو narratives. אז חברנו דיבר על ההיבט של הקדושה בלי שום קשר שאם הנרטיב היהודי הוא נכון או לא נכון, נרטיב הנוצרי נכון או לא נכון, או הנרטיב המוסלמי, כי כל העניין הוא עניין של נרטיבים. And it, ولذلك اذا بدنا نحكي عن المدينه بدنا نفكر بالمفاهيم هاي مش بشكلها الحرفي فقط. هاي المفاهيم هي اكثر قضايا معقده, مفاهيم متشابكه وتؤثر على بعضها بعض, مثل ما بنفكر بالايكولوجيا البيئيه, like the natural ecology. אז אם אנחנו חושבים על כל המובנים האלה, אנחנו לא יכולים לחשוב רק על המובן המילולי של האמירות האלה, אלא על המובן הרובד העמוק יותר של כל המובנים האלה. So, המובנים האלה, they are a kind of social ecology. احنا بنحكي دائما عن المفاهيم وكأنها بس الإيكولوجيا الطبيعية. حقيقة في شيء اسمه ايكولوجيا مجتمعية. אז אנחנו מדברים על כל הדברים האלה כאקולוגיה טבעית, אבל יש לה היבטים חברתיים. لا, احنا we talk usually about natural ecology, but we do not talk about social ecology. ולא מדברים על אקולוגיה חברתית. بالضبط. So when we think, لما نفكر في المدينة المقدسة أو المدينة المحتلة, خلينا نأخذ الاحتلال. وكاشر نحن خصوصين على عيرة كدوشة أو على عيرة كبوشة, بون نكاح تهيبت شلا كيبوش. كيبوش, احتلال, هو مصطلح عادي, ممكن نفكر فيه بس بحرفه, جنود موجودين في منطقة معينة. אז كيبوش, احتلال, أقدرة مفشتة, نحن يقولين لحشوب عليها بصورة خياليين نمتسئين بإزور مسويام. ومدينة محتلة أو مدينة موحدة بما المعنى الإسرائيلي الحالي هو مدينة محتلة. وعير موحدة بهبنا إسرائيلية نخخية هي عير كبوشة. هلأ لما بدنا نيجي نفكر في مدينة محتلة, شو معنات الاحتلال, شو بيسوي؟ بيسوي ecology of fear, ecology الخوف. وكاشر نحن خشبين على العير كبوشة, ما نحن חושבים על האקולוגיה של הפחד. Ecology of discrimination, ecology של תפריקה לעונסוריה. הגזענות. Ecology של הגזענות. All the time. It is an ecology, it's not just an expression. It goes in all your souls, in the emotions, in the behaviors. هي تؤثر على العواطف, على المواقف, على المواقف الفكرية, على طريقة التصرف كمان. مشبي على رجاشوت, على عمادوت, وقام على يتنهجوت. خلينا نفكر بالشمول. الشعب اللي بيحتل شعب آخر هو نفسه ليس بحر. عام شكوفش عام آخر
هو عصمه انه خفشي والشعب اللي بحكم شعب في مدينة كمان وبيستخدم التخطيط العمراني بدل التطور للقمع والإقصاء برضو مش شعب حر وعام شمشتمش بتخنون هعير لمطارات هدراء قام انه عام خفشي وعشان هيك بنشوف انه thank you, thank you. شكرا شكرا وبرضو لاحظوا انتوا بتحسوا فيها اولادكم اللي موجودين على الحاجز في القدس او على الحاجز في الضفة اللي متعود يضرب ويفتش شاب او رجال كبير هو متعود على العنف هو بيرجع على البيت عندكم وبيهين الرجال الكبير ومستعد يضرب ابنه ويضرب مرته وسيموا لب שהילדים שלכם שעומדים במחסומים אם זה בירושלים או בגדה אם הם אנשים שמתנהגים באגרסיביות או מקים איש מבוגר הם מתנהגים ולוקחים את האגרסיביות הזאת אליהם הביתה והם מתרגלים להשפיל אנשים מבוגרים ו and women and all those things. So it's really a structural thing that influences the whole of our thinking and let's not think about those expressions just as words. والآن بنتقل لقصة المدينة. المدينة المشتركة واللي بتحاول هاي المجموعة توصل لها أو تتخيلها أو تحلم بها. وعشان أنا عبر لسيبور של העיר. העיר המשותפת שהקבוצה הזאת מנסה לדמיין או לחלום עליה. I heard you, really, I agree. But keep him translating. Okay, كمل. خلصت؟ Okay. فعملياً هذا الحل أنا في رأيي هو تخليص للجميع للفلسطينيين وللإسرائيليين من تأثير الإيكولوجيا السلبية اللي بتسبب خوف وشك وعنف وتآمر. وأنا خشب שהפתרון הזה הוא בעצם הפתרון שיוציא את הישראלים מהאקולוגיה השלילית של הפחד והאלימות וכן הלאה. هي بتقدم إدارة ذاتية لكل شعب يدير أموره يرتب حاله يفتش على هويته ويستقل. היא נותנת הזדמנות לכל עם לנהל את עצמו, לחפש את הזהות שלו ולהיות עצמאי. وفي النهايه بقول القدس نموذج مصغر للصراع الكبير ان لم نتجرأ على مواجهه تحدياتها ونحلها لن نستطيع حل الصراع الكبير وبسوفو של דבר אני אומר שירושלים هي דוגמה קטנה לסכסוך הגדול ام لو نعيز لفطور את האתגרים ואת הבעיות של ירושלים, אנחנו לא נצליח לפתור את הסכסוך. חייבים לדבר גם על ההזדמנויות. ונדמה לי שאם היה קו אחד שעבר בדברים של ארבעת הדוברים כאן, אלה בדיוק ההזדמנויות שדווקא אותם קשיים מעלים. ובגלל לחץ הזמן, אני מאוד מאוד מתנצלת, אבל יהיה לכל אחד מכם ממש שתי דקות קצרות, ונתחיל באמא שצריכה לרוץ. אז אנחנו נתחיל עם יעל ממש ממש בקצרה על ההזדמנויות ואולי אפילו הצעה למה אנחנו יכולים לעשות מחר, היום, כדי להתחיל לגלגל את השינוי הזה. אני חושבת שבירושלים יש לנו מגוון אדיר של פעילים חברתיים ופוליטיים שבמשך השנים למדו לעבוד בצורה די מדהימה. אני מכירה בעיקר פעילים חברתיים בקטמונים ובשכונת שטרן, אבל גם יצא לי להכיר גם פעילים במזרח ירושלים וגם מקומות אחרים. וחלק מהקושי של החיים בעיר, ולא משנה אם זה בעניין של באמת זכויות תכנון או הטרנספר השקט לתושבי מזרח העיר או הפערים החברתיים העצומים בחינוך בין מזרחים ליוצאי אירופה ואמריקה ודברים מהסוג הזה, יצרו ידע אדיר על איך מייצרים קהילות חזקות שדורשות שינוי. ולתוך הקהילות הקיימות האלה ולתוך מאגרי הפעילים האלה שחלקם חוו בורנאוט מאוד עמוק וחלקם לא יודעים למצוא את הבית הפוליטי של עצמם עכשיו, אנחנו ביוזמה יכולים להתחבר ברמה העירונית ולשאול את השאלה, מה בשכונה ומאבק מקומי שאנחנו היינו רוצים להוביל או באופן משותף
או עם אוכלוסיות שקצת שונות מאיתנו, ויש המון המון יוזמות כאלה בתוך ירושלים, אנחנו לא מדברים פה על ריק. אבנר הרמתי שלח לי לפני יומיים אימייל של כל הפעילות האלטרנטיבית שעושים ליום ירושלים. לא רק מצעדי דגלים והפחדות, אלא פעילויות שבהם מדברים על מה זה בכלל ריבונות יהודית, ואיך נראית עיר מאוחדת, ואיך עושים אומנות משותפת. לא יכולתי לקרוא את האימייל, לקח לי 10 דקות רק לגלגל עד למטה, אני נשבעת לכם. אז יש לנו כבר את הקרקע של הפעילות הזאת, ועכשיו העבודה שלנו כפעילות ביוזמה, זה להפוך את היוזמה לחלק מהשיחה הזאת שכבר מתקיימת. וזאת עבודה שהיא מצד אחד לא קלה, אבל היא נורא נורא מעניינת, והיא מאפשרת לנו נגישות אולי לאנשים הכי מיוחדים ומעניינים שפועלים היום בעיר. אז אני מאוד מתלהבת מזה, ואני מקווה שנוכל לעשות את זה יחד. קונפליקט זה דבר חיובי. קונפליקט מייצר תסיסה, מייצר אנרגיה, מייצר שינוי. מתוך קונפליקט נוצרים רעיונות חדשים. מתוך אי נוחות נוצרת האנרגיה שמניעה את הקיום האנושי בכלל, ובירושלים יש קונפליקט תמידי ומפגש מתמשך בין קבוצות מקבוצות שונות כמו שתיארת. ויתרה מזאת, ירושלים, כמו שאמר עומר, מסמלת את הסוגיה הרחבה יותר עבור הגורמים שהסכסוך, כן, בין מרכאות, הוא החלק מרכזי בחייהם, למשל, אם זה הציונות הדתית או הלאומנות הדתית האסלאמית הפלסטינית, ככל שיש יותר לחץ בחלקי הארץ, נסיגות, תהליך שלום, איום, הסיפור מתנקז לירושלים, ככל שנסוגים משטחים הר הבית הופך לסוגיה, ככל שיש לחץ במרחבים הפריפריאליים, אינטיפאדת אל אקסה ואינטיפאדת הסכינים שיוצאת מירושלים, ירושלים מנקזת לתוכה את הסיפור הגדול יותר. ומצד שני ההזדמנות היא פה היא שירושלים למעשה מאפשרת מפגש ייחודי במינו בין אוכלוסיות פלסטיניות מהגדה לאוכלוסיות ישראליות, כן, בתוך הבירה, אם זה הבירה הפרוקליימד העתידית של הפלסטינים והבירה הישראלית, והמפגש הזה הוא ההזדמנות, בתוכו מתקיים דיאלוג היום בירושלים, כמו שאמרת, מתחת לרדאר, שוק העבודה הירושלמי, הכוח הקנייה הירושלמי הוא מעורב לבלי אפשרות לחלוקה. מדינת ישראל הציעה פעמיים מפה לחלוקת ירושלים. משנות ה-80 הפלסטינים מציעים מודל של עיר פתוחה. כן, זה היה ברק ואולמרט שאמר שלא יחלק לעולם את ירושלים ואז הציע מפה. והיום ה-so called, השמאל, מציע הצעה נוספת לחלוקה גסה ואגרסיבית של ירושלים בגדר, תוך כדי שימוש בטרמינולוגיה גזענית ובזויה בצורה חד צדדית. לעומת זאת, במרחב אני רואה, אני מדבר על התוכנית של חיים רמון, על ה-so called אמרתי, כן, הרעיון הזה של התנתקות חד צדדית בין גדר לגדר, להכניס את עוד 200,000 ירושלמים וכן הלאה, ואל מול כל זה, הנה יוזמה שעובדת עם אנשי ההר, חרדים, מתנחלים, שמאלנים וימנים, ביחד עם פלסטינים, נפגשים בירושלים ומדברים על אפשרויות אחרות. ואני חושב שהיוזמה הזאת היא, כתיקון הטעויות ההיסטוריות בתהליך השלום, צריכה להתחיל מירושלים, ואנחנו, ישראלים, צריכים לעלות לירושלים ולטעון אותה מחדש ולדרוש אותה מחדש, כי מי שזונח את ירושלים לא יכול להוביל תהליך, כן? לא יכול להוביל תהליך של פיוס, לא בצד הישראלי, החילוני, הליברלי, ולא בצד הפלסטיני. לכן עלינו לחזור לירושלים ולהתחיל ממנה. מבחינתי הדוגמה המובהקת היא הדוגמה של האינטיפאדה השנייה. האינטיפאדה השנייה נרצחו בירושלים למעלה מ-500 איש. נפצעו 6,000 איש. זה בצד היהודי בלבד. בצד הפלסטיני, אני לא יודע את המספר המדויק, נהרגו כמה מאות אנשים ונפצעו מספר כזה. ואנשים קמו בבוקר והלכו לעבודה. ונסעו באוטובוס, וכל מי שחי בעיר חווה את הדבר הזה שהוא עלה לאוטובוס והוא לא ידע אם הוא יורד בצד שני. ונדבר על עם, על התושבים בכל הרמות ובכל השלבים. וזאת תשתית של אנשים שיודעים לחיות אחד עם השני. זה לא יקרה אם לא תהיה הכרה מלמעלה,
קודם, וזה אני משלים את דבריו של איראן בחשיבותה של ירושלים. ממשלת ישראל עם כל הפוזה בנתה את הבית שלה בקיסריה, היא לא בנתה אותו בירושלים. יש הפניית גב מובהקת של כל המערכת לירושלים. ירושלים היא בעיה, מדלגים עליה, מדברים עליה ולא מוכנים לחיות בה. אני חושב שהשלב הראשון יהיה לאפשר או ליצור אווירה שמאפשרת לתושבים הפלסטינים בירושלים לקחת חלק בניהול חייהם עצמם. זה יכול לקרות וזה קורה מתחת לרדאר. אם אני לוקח שוב פעם את המכלול של אום טובא, סורבייר ואום ליסון, זה הכל סינית בשבילכם, זה מרחק 500 מטר מהקו הירוק באזור רמת רחל, יש שם מנהלת עצמאית עם מערכת צדקה עצמאית, עם מערך שמנהל את מערכת החינוך, את מערכת הרווחה, את מערכת ההסעות, את הפשרות האזרחיות. ממשלת ישראל לא תחת דגלה, ללא דגל, פתחה סניפים של ביטוח לאומי ומשרד הפנים בתוך הכפרים בלי דגל, מתוך הבנות שקטות עם תושבי המקום. ההבנות האלה חייבות להתרחב. מערכת ההקצנה שמנסה לצבוע את הכל, שהכל זה ירושלים, והכל הוא סכסוך דתי, שאם ויתרת על זכות לכאורה במקום אחר כדי להניף את הדגל, פירושו שוויתרת על הכותל המערבי, השיח הזה מוכרח להיפסק. ומזבוט למה בתנחק ען אל-קודס כפיר מן אל-נאס בכל לכתב אל-אמן ולמשקל והי שגלת. נכון, כשמדברים על ירושלים הרבה אנשים קופצים ואומרים הביטחון וכל הדברים האלה. حقيقة القدس إلها مواصفتين. أولا فيها نوع من العيش المشترك مع إنه إحنا بنعيش مع بعض بشكل منفصل. ليروشلايم יש שני פנים. יש سوق של חיים משותפים למרות שאנחנו חיים בנפרד. وكمان لو في خطر أمني إحنا مواجهين بعض وبنشكل خطر على بعض. وגם אם יש סכנה ביטחונית הרי אנחנו עומדים אחד מול השני ומהווים סכנה אחד לשני. زي ما بنشوف اليوم في حالات السكاكين وزي ما شفنا كمان في حالة أبو خضير لما أجوا المستوطنين وأخذوا الولد وحركوا كما نحن رأينا بإرواعين شل السكاكين وكما رأينا بمكرش الأبو خضير كأشير لكخوة تيلد وصرفوا وهذا التحدي المقدسي احنا بنقدر نلعب لعبة الدينايل القمع هذا شو الدينايل إنك الإنكار أوكي بنقدر نلعب لعبة الإنكار نحن يقولين لسحكة مسخكة أكخشة أو إنه بنقدر نواجه ونتطلع في المشاكل بعينيها أو لبو ولستكل لبعيوت بعيني وعندنا حقيقة فرصة عالية في القدس ويش لأنه إزدمنوت قدولة مؤد بيروشلايم تجربة الاحتلال الإسرائيلي للقدس بعد 50 أو أكثر سنة تجربة مزرية خوايا شل الكيبوش الإسرائيلي ليروشلايم أخري 50 سنة هي خوايا قروعة مؤد نتيجتها باختصار بدون ما احكي عن كل الشغلات المزعجه اللي فيها انه 78% من السكان الفلسطينيين تحت خط الفقر وتوصاءه له بلي لدبر على الاربع دوارين 87% من التوشاوين الفلسطينيين بيروشلايم هم تحت لكف العوني وزي ستاتستيكات اسرائيليات اتس اسرائيلي ستاتستيك 78% الان 78% 78% الآن شو اللي لازم يصير في القدس؟ إحنا شفنا إنه الإدارة الإسرائيلية لوضع العرب ما نفعت. אז ما تريد ليوت بيروشلايم نحن رؤيم شهنهول الإسرائيلي لعنياني العربين بيروشلايم لو لخ على الأقل في فكرة دولتين ووطن واحد إذا حولنا القدس لمدينة مفتوحة وعاصمة لدولتين אז לפחות ברעיון של היוזמה, אם נהפוך את ירושלים לעיר פתוחה ובירה לשתי המדינות, אנחנו נוואג'ה תחדי واضح مهم جدا لحل الصراع الفلسطيني الاسرائيلي. אנחנו בעצם עומדים בפני אתגר מאוד ברור וחשוב מאוד לפתרון הסכסוך הישראלי פלסטיני. وهو في الاساس الاداره الذاتيه والعداله الاجتماعيه. شو بعكار הניהול העצמי והצדק החברתי.
واللي بنشوف من خلاله تأثيراته على مستوى العنف أو عدمها. وهذا التحدي اللي لازم نواجهه في كل الصراع. ما بنقدر نلعب الإنكار. ونحن رؤيم إتأشبعة של הדבר הזה על רמת האלימות. וזה האתגר שאנחנו צריכים לפתור בכל עניין הסכסוך. والنظام مش جديد, بتشوفه في برلين, بتشوفه في أي مدن أخرى. المدن ممكن تدار بأحيائها, ممكن يكون عندنا بلدية فلسطينية تدير قضايا الفلسطينيين, ممكن يكون عندنا بلدية إسرائيلية تدير قضايا الإسرائيليين, وفي النهاية لازم يكون في بيننا جسم مظلة أو مجلس مظلة ينسق بين حاجات الطرفين. أوكي, والمنجنون هذا لو خداش كمو شيش ببرلين أفشار لعصوت עירייה שתנהל את ענייני הפלסטינים ועירייה שתנהל את ענייני הישראלים וסוג של מועצה שתעשה תיאום בין שתי הרשויות האלה. وشو الطاقة الإيجابية الموجودة في هذا؟ أولاً بنخلي الفلسطينيين يبطلوا يقولوا بسبب الاحتلال في هيك وهيك وهيك. وما انرجيا خيوفيت شيش بتخزي كودم كول نحن قرمين لفلسطينيين لفسيك لومار بجلال كيبوش كخا وكخا وكخا. وكمان بنحرر الإسرائيليين من الاحتلال. وقام مشخريري متى إسرائيليين مع كيبوش. وشكراً. وتودا. אני חושבת שאם יש דבר אחד שלמדנו מהפאנל הזה, שגם אם הוא היה בין 4 שעות, לא היינו מצליחים לגרד אפילו את הקצה של מה שיש להגיד על ירושלים, וגם, אבל אולי היינו מצליחים קצת יותר לראות דווקא את ההזדמנויות, כי ירושלים היא בסך הכל עיר מצוינת, מיחסי ציבור איומים ונוראים כבר כמעט 3,000 שנה. אז כן, אז אפשר להשתפר. אז המון תודה למשתתפים ולטעמי. אני מזמין את נסרי ברגותי ואת מוריה שלומות לסכם. אנחנו ממש עוד 5 דקות, והמון תודה לכל מי שנשאר. Hello everyone, I'm very happy today, happy to be here. Not only happy, I think I'm very inspired. Very inspired by the fact that there are a lot of people here who share a vision that would lead to a just peace in this region. I think we all have to share this vision. We have to share and work hard. It's a long way, but it's a good start. I think it's the platform for real peace, for finding justice for the Palestinian people, and for finding security for the Israeli people too. We must stay on course, and I think this start will inspire a lot of Palestinians too, to parallel your action. I think together, Palestinians and Israelis, we can make real peace. We can make real difference. That's what we aim to do. And thank you all, and Toda Rava. Toda Rava. Thank you. Toda Renasri. Shmi Moriya Shlomot. Zaya. לא, זאת הנחה כזאת. זה באמת, אני מרגישה שזאת זכות גדולה וכבוד גדול להיות חלק מהמארגנים ומהמארגנות של הכנס הזה. אבל אני רוצה מילה אחת של התנצלות, כי אני מרגישה מאוד מאוד לא נוח, וביוזמה, אם למדתי ממנה משהו מהשיח שלה, זה שלא מטשטשים גם את החלקים הקשים, לא מכחישים אותם, לא מתעלמים, לא משתיקים אותם, ואני מצטערת שלא היו מספיק נשים על הבמה. כמארגנת, כאחת מהמארגנות של הכנס, אני מרגישה שאני רוצה לקחת על זה אחריות, ולהגיד שבפעם הבאה נעבוד יותר ונשתדל יותר, וזהו. אבל אם למדתי עוד משהו בשנים שאני כבר פעילה ביוזמה, זה שיש בה גם מימד של סליחה. זאת אומרת, האחר יסלח לנו, ואנחנו נסלח לאחר, ואולי גם נסלח לעצמנו יום אחד. אז אני מקווה שגם אני אסלח לעצמי על זה שלא היו פה מספיק נשים. ואם אנחנו סולחים לעצמנו, אז אפשר גם להודות לעצמנו. בשבילי לפחות היוזמה הזאת היא באמת, היא גם תנועה, היא גם כיפת ברזל, היא גם קרית נוצות, היא גם נותנת לי משמעות, היא גם נותנת לי תקווה, והיא גם נותנת לי קבוצת שייכות, מה שחסר לי הרבה מאוד שנים.
ואני מודה לכל אחד ואחת מכם שהגיעו, אבל בלי שתי מילים של תודות קצת יותר לאלה שממש טרחו ועבדו אי אפשר. אז אני רוצה להזכיר בכמה מילים כמה נשים בעיקר, וגם אנשים שהביאו לזה שאנחנו נחגוג פה ביחד היום. לרויטל שהיא המעצבת הגרפית שעשתה את הכל כמובן בהתנדבות, זה נורא חשוב. לאחת וליחידה עדי קהנר שהיא כאילו מאחורי הקלעים, אבל מה שהיא עשתה זה לא יסולא בפז. לכל צוות המפיקות שלנו, לתמר ולרייצ'ל וללימור, מחיאות כפיים כי עבדנו קשה. וכמובן לגיסתי האהובה שהיא הפיקה את האירוע, יפעת גרטי אלון, שכמעט ולא נשמה כבר כמה ימים. לרן ירון שאחראי על התקשורת ועשה עבודה יוצאת מן הכלל, אני לא יודעת אם הוא כאן או שהוא מדבר איפשהו. לשני אנשים שכאילו הצטרפו ברגע האחרון, זה הלל ברק והלל גלזמן, שהצלתם אותנו, אני באמת אין לי מילים, עם הרשימות וההפקות והכל. לחברי המזכירות כולם, ולאחמד ג'פרי שקרא את התחת היום, באמת כל הכבוד. וכמובן עוד תודה אחת משותפת, זה לאוני אלמשני, איפה אתה? אתה פה? אוני, שוקרן, באמת שוקרן כתיר. ולמירון, מירון רפפורט, הוא הדבר שהכי קרוב שהיה לי בחיים לרב, לא במובן הטוב של המילה, שכשצריך להתחזק וצריך להתנחם וצריך לעשות, זה יש למי לבוא ולחשוב ביחד. והדבר האחרון, קראנו לכנס הזה מיוזמה לפעולה, וזה לא בגלל שיש לנו איזה תוכנית פעולה מאוד מסודרת להציג לכם בחוץ, אלא להפך. זה לא שיש איזה קבוצת אנשים מלומדה שיודעת בדיוק מה ואיך וכמה צריך לעשות. אני קוראת באמת מכאן לכם, לכן, לכל אחת ואחת שמזדהה עם הרעיון שלנו, תיקחו אתם את היוזמה, תתקשרו אתם אלינו, אנחנו לא איזה ארגון ממוסד שיודע בדיוק ויש לו איך להפעיל את הפעילים, להפך, תתקשרו אתם, תביאו אתם את הרעיונות. למשל אני אף פעם לא אוכל להגיד שהייתי מהמייסדים, פספסתי, אני תמיד אהיה מאלה שהצטרפו, אבל נדחפתי וגייסתי את מה שאני יודעת לעשות, ובסוף אפילו התברגתי לארגן איזה כנס, אז כולם יכולים. אז באמת תודה לכם, נסיעה טובה הביתה, ורמדאן כרים לפלסטינים, להתראות בפעם הבאה.